החופש הגדול מאחורינו. אך עד לחורף הקר צפויות לא מעט שבתות נעימות ששווה לנצל אותן לטיולים קצרים ברחבי הארץ. מדריך טיולים חדש ולא שגרתי יושק בשבוע הבא ושמו אומרים ישנה ארץ. המדריך בהוצאת עמותת זוכרות ופרדס מציע 18 סיורים לשכונות וכפרים פלסטינים שהתרוקנו במהלך הנכבה ונהרסו ברובם על ידי ישראל. מסלולי הסיורים חושפים בפני המטיילת והקורא את השכבה בנוף שלא תמיד רואים ומעניקים לאותן חורבות, בתים נטושים ומבני אבן חיים ומשמעות אחרת מזו שמוכרת. אירוע השקת הספר התקיים בצהרי יום שישי, 7 בספטמבר, בתיאטרון הערבי עברי ביפו. מדריך הסיורים הינו דו-לשוני בערבית ובעברית, ויכול להוות מתנת חג לאקטיביסטים, לשוחרי טיולים ולתלמידי תיכון, רגע לפני שהם נשלחים על ידי משרד החינוך לסיור מורשת בחברון.